יש לנו מוח, שכל, השם נתן לנו שכל. מותר האדם מן הבהמה, עין, לבד הנשמה, נשמה זה שכל. ככה אומר חכמי המוסר. בבוקר אתה אומר, מותר האדם מן הבהמה. ההבדל, האדם מן הבהמה, עין, אין הבדל. הם פרים ורבים, אנחנו פרים ורבים. הם עובדים, אנחנו עובדים. הם אוכלים ושותים, אנחנו אוכלים ושותים. הם ישנים, אנחנו ישנים. הם גם מטיילים, הבהמות, וגם אתה, אנחנו. מה ההבדל? מותר האדם מן הבהמה עין, לבד הנשמה הטהורה, שהיא העתידה ליתן דין וחשבון. הנשמה הטהורה ומחמי המוסר, זה כוח השכלי שבאדם. אם אדם לא מבין את זה, שהוא צריך לשבת כל יום. חוץ מזמן מוסר שאנחנו לומדים איזה 40-50 דקות ביום ביחד, ולהשקיע בלימוד. זה אוהב את המשנה, תלמד משנה ביוני, עוד בן אדם. זה גמרה, גמרה ביוני. זה הלכה, הלכה בעיון, בהבנה, שהמוח מתאמץ. אתה מרגיש גירודים, אתה נרדם, אתה... כן. אז המוח מתחדד עוד יום. עוד יום. זה לא רק שכר העולם הבא, חבר'ה, בוא תפילו. זה לא רק שאם מגנה ומצלה בעולם הזה מציע אותך מהצעה, שדברים עצומים, לא רק זה. אתה מקבל עיניים של ראייה על החיים אחרות. כל דבר אתה רואה תוכן עניין, עומק. אתה יכול לפתור בעיות של כולם, לא רק של עצמך. אתה מבין כל עניין מהו. אתה מדבר עם המורה, אתה יודע בדיוק מה היא רוצה מהבת שלך. אתה מבין את הראייה של המורה מה היא רוצה. אתה מבין גם את הבת שלך מה היא רוצה, אתה יכול להפגיש את זה, סדר את זה. זה מה שהגמרא אומרת, חכם עדיף מנביא. חכם, תלמיד חכם, הוא עדיף מנביא. איזה הוא חכם? הרואה את הנולד. יודע אני שאם לא אלמד היום, מה יהיה מחר? ואם לא אלמד מחר, מה יהיה מחרתיים? ואם לא אלמד החודש, חודש הבא, עוד יותר על הפנים. עוד יותר על הפנים. בסוף תגיע למקומו שאתה לא חלמת. אדם פעם נראה לו שכל העולם אשמים. זה השם, הוא השם, זה השם, אשתו על הפנים. כן, היא איזה, מבלת את המוח, היא כל יום זה, היא... השכנה עשתה לה איזה פלוי, נשתחרר, אחי, איזה שכנה, שמה שכנה. אתה, אחי, הראש שלך, רבה. יש לך חולות בראש. תשב, תלמד. תבוא בית מדרש, תלמד תורה. מה אתה מבלבל את המוח יותר מדי? תבוא כל יום, תלמד. עזוב את המוסר. המוסר הזה, אנחנו מוצאים לך הצטה. מציטים לך את הרגשות, את הלב. נותנים לך תמרורים בדרך. זה מוסר. תבוא, תלמד תורה. מה אתה מבלבל? תבוא, תלמד. עזוב, אשתך הכי צדיקה בעולם. אתה על הפנים. מה אתה מבלבל את המוח? הילדים שלך הכי טובים בעולם. זה אתה. הכל אתה. והקדוש ברוך הוא צדיקו של העולם נקרא. אתה יכול להגיד משהו על השם? מה תגיד? שמה? לא, אני קורא הזמן השם, זה עושה לי, נותן לי. נשמה, הרבה מקווה, ים המלח, כמה תבילות, עם עיניים פתוחות, הכל מסתדר. בוא תלמד. מה זה תלמד? תלמד תעמיק. תקרא את הגמרא, קרא. כן, מה הבנת? זה לא רשי, תחזור עוד הפעם. אולי רשי, לא, זה, תחזור, אל תיאש, תחזור. חזרתי 5 פעמים, תחזור 10, מה יש? תחזור. אתה מרוויח. אתה פה מרוויח. מה אתה מרוויח? אתה מרוויח את הנשמה שלך. כוח השכלי עובד. אז יציל אותך בכל עניין העולם הזה. לא רק עולם הבא יש לך. רבנו, מה עם העולם הזה? העולם הזה לא קיים. מה? כולנו חיים בעולם הזה, מה? כשלומדים, רואים. רואים הכל עומק. אז הם פתאום אין ויכוחים. על מה יש ביקור? אתה מבין את העומק. שתך אחרי לידה, אחרי בתיך, אחרי עניינים, אתה חוזר כל יום, אתה לא רואה אותה, לא פה, לא עוזר, לא זה. אתה רק מעיר, כל היום מעיר. מה עם הזה? למה זה לא מוכן? מה עם האוכל? למה קר? למה? למה? מה, בגדים לא מגועצים? מה עוד הפעם? הלך לאמא שלי, אז ביארתי. אתה דוקר אותה, אתה אומר, אתה הולך לאמא שלי. גבר, הבחורה, שתי ילדים קטנים, הילדים שלך שדים משחת, אחי. כל היום צועקים, כל היום בלבלים את המוח, אתה כל היום בחוץ אתה. ימי הבוקר בלדן של אחים, על הפסקת חשמל, לא היה לה כסף. עמדה בדואר, 3 שעות עד שהגיעה לזה של הדואר, אמרו לה, תביא 120 שקל, היה לה כולה 110. בא איזה רוסיה, הביא לה 10 שקל, אחת הביזון של החיים שלה, חזרה הבאה, היא עברה בכלל. אתה לא יודע כלום, מה אתה יודע? אבל בגלל שאתה חי רדוד, אתה כל החיים שלך זה רדוד. אתה גם מתפלל רדוד, הרי. כי אדם שאין לו לימוד, גם אין לו תפילה. הכל רדוד אצלך. יש לך סימנים יפים, תפילין, סימן טוב.
כי פלא. סימן טוב. אולי כזה, זה גם סימן. סימנים. אבל אתה בחיים שלך בתוכן, אין לך תוכן. אז כל החיים זה בעיה. אז גם אם אתה מגיע לצמציות, שיש לך מקרה לא טוב עם בן אדם, ואם תעמי קצת, תראה קו זכות כמו שומע חפץ חיים. חזרנו חזר חפץ חיים. אתה לא יכול לראות הקו זכות. כי אתה רדוד, אתה לא יכול. לא, הוא דיבר עליי, תמיד הוא מדבר עליי זה. תאמין לי, זה צריך לדרוס אותו. זה, התחלת עכשיו לשפוט, לדון, לדרוס, להרוג. זה הפולס הדנורה צריך לעשות לו זה. 10 אנשים תביא. יש אנשים מצווה, בוא נאמר לך לשנה, מה אתה מדבר אחי? מצווה לדבר עליו. ארבע אורות. ארבע אורות חניה. על זה אמרו לנו חכמנו הקדושים, ותלמוד תורה כנגד כולם. כל סוגי היסורים, התלמוד תורה מתקן הכל. אבל תלמוד תורה אמיתי. לא תלמוד תורה של התנפחות. תלמוד תורה של הכנעה, של הנבה. אני מבין שאני לא מבין כלום. באתי פה, בית מדרש, אולי התמזל מזלי, ורבי חיים מסדר לי, זה בן תורה פה. שב איתי כל יום שעה, יעשה איתי חסד של אמת. אני על הפנים, אני יודע את זה. ככה באים ללמוד תורה. מקום נמוך. התורה משויה למים. תראה, הגשם בא במקום הכי גבוה. הוא יורד על הארץ. גם אם הוא בא על הבניין של ה10 קומות, הוא מחליק למטה. גם אם הוא בא על ההר, ההר לא מצליח לספוג אותו. הוא מחליק את ההר. איפה הוא מתקיים? בתהומות. למטה, מתחת האדמה, יש מקום נקרא תהומות. שם הגשם נמצא. מי הכי למעלה? מי לוקח כל השפע? מי שהכי נמוך. התהומות לוקחים.